This is Dror Moshe Kasuto. Thanks for watching. This is Matzeh Shabbat and seventh candle of Hanukkah. And we're trying to do the best we can. You can never imagine how much effort we're putting on just to stay sane and positive. Shlomo Ephraim, two candles, please. ראשון לציון הננם ולירושלים מבשרתן אל תשמחי או יבכי לי כי נפלתי קמתי כי יושב בחושך אדוני אור לי ליהודים הייתה רבה ושמחה וששון ועיקר כן תהיה לנו תמיד סברי מרנן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן Amen. Hanukiot. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה אמן הנרות הללו היו מדליקים הנרות הללו אנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה, על ידי כהניך הקדושים, בכל שמונת ימי החנוכה, הנרות הללו קודש הם. ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. כדי להודות ולהלל לשמך הגדול, על ניסיך ועל נפלאותיך ועל ישועותיך. מעוז צור ישועת לך נאה לשבח תיקנדת תפילתי ושם תודע נזבח ושם תודע נזבח לתכין מטבח מצער המנבח הזמור בשיר מזבח חנוכת המזבח חנוכת המזבח ראות צבא נפשי ביגון כוחי קילה חיי מרר ובקושי בשעבוד מלכות תגלה בשעבוד מלכות תגלה
ובידו הגדולה הוציא את הסביידו כבן במצולד אוויר קודשו הביאני וגם שאני כזרים עבדתי כזרים עבדתי ואין רעד מסכתי כמעט שעברתי קץ בבל זהו בבל וקץ שאיבים נושעתי כעוד קומת בראש ביקש אגגי בין עמדתה וניתר וקשור פחול מוקש וגבתו נשבתה וגבתו נשבתה ראש ימיני ניסית ואויב שמו מחית רוב בנה וקנייניו האצטליקה יבנים נקבצו עליי אזי בימי חשמנים ופרצו חומות מדלי ותימו כל השמנים ותימו כל השמנים ומין אותר קנקנים נעשה נסתה שושנים ולבינה ימי שמונה קבו שיעור עננים חשוף זרוע קודשך וקרב קץ הישוע נקום נקמד דמה בדרך מאומה הרשע מאומה הרשע כי ירחה לנו הישוע ואין קץ לי מהרד אחרי אדמון בצל צלמון הקם לנו רואים שיבה ענה בכוח גדולת ימינך אתה תרצו קבל רינת עמך סגבנו תארנו נורא סגבנו תארנו נורא נגי בור דור שייחודך כבבת שומרם בכם תארם רחמי צדקתך תאמין גום למ חסין קדוש ברוב תוך הנה הלדתך יחיד גאה לעם חפנה זוכר קדושתך זוכר קדושתך שבתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תל ומות Such a challenge today. מזמור שיר חנוכת הבית חנוכת הבית חנוכת הבית לדוד ארום ממך אדוני כי דיביתני כי דיביתני ולא שימחת אויבי לי ולא שימחת אויבי לי ולא שימחת אויבי לי ולא שימחת אויבי לי אדוני אלוהי שיבתי אליך שיבתי אליך שיבתי אליך ותרפאני, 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 ותרפאני אדוני אליתה מין שאול נפשי, מין שאול נפשי חיתני מיור דיבור, חיתני מיור דיבור, חיתני מיור דיבור, חיתני מיור דיבור, חיתני מיור דיבור צמול אדוני חסידיו, חסידיו והודו לזכר קודשו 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 כי רגע באפו חיים ברצונו חיים ברצונו בערב ימין וחיבל הבוקרינה ולבוקרינה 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 ואני אמרתי בשלוי, בשלוי, בעל אמות לעולם אדוני ברצונך, עמדת לאריוז, עמדת לאריוז, הסתרת פניך, הייתי נבהל אליך אדוני אקרא, אקרא, ואל אדוני אתחנן, אתחנן, אתחנן אתחנן, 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 אתחנן בבצע בדמי, ורדתי אל שחת, ורדתי אל שחת הידך אפרה יגיד עמיתך שם אדוני וכונני וכונני אדוני היה עוזר לי, היה עוזר לי, היה עוזר לי, היה עוזר לי הפכת נספידי למחולי, למחולי פיתחת עסקי ותזרני שמחה, ותזרני שמחה, ותזרני שמחה, ותזרני שמחה, ותזרני שמחה למען יזמר לך, כבוד ולא ידום, כבוד ולא ידום, אדוני
Thank you. Have a wonderful night of Hanukkah, Israel. Natan, you made it with the candles finally, huh? It was a challenge today. You want to say something small? Say good night. Good night. Have a blessed week. Thank you. Hope you enjoyed this video very much. Please now remember to subscribe and like this video and share it with your friends to help spread faith in the world. For more, please visit emunah.com. May your light shine always, and your requests should be answered with the greatest blessings. Amen.